התחלתי קודם להגיד, קיבלתי את השקופיות בראש, אז יש כל מיני סטיגמות כאלה שבאות לרפות את ידיכם בדרך על כל הדברים שישראלים לא יודעים לעשות, ונורא קשה לעשות מישראל, ואם כבר התחלתם, אז שמתישהו שהמנכ״ל יעבור לוואלי, או יעבור לניו יורק, או יעבור לשוק, או צריך להעביר את כל המרכז ביטוח, ויש אין סוף כאלה, בסדר? המדגם לא מייצג, כאילו לא מייצג, כי זו רשימה ארוכה הרבה יותר, לא יודעים לעשות שיווק, קסטמר סרוויס, קונסומר פרודקט, זה לפחות הדברים שאנחנו שמענו, וכמובן, כמובן, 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 ישראלים לא יודעים לנהל חברות גדולות וחברות גלובליות. אני אגיד על זה שני דברים. קודם כל, היה לי פה גם ציטוט מהסרט הלהקה, אבל אמרו לי שזה גס מדי, אז אני לא אגיד אותו, אבל אני אגיד שאנחנו חברה, אנחנו לא מעט אנשים צוחקים, אז אני חושב שפגעתי. אנחנו מדינה בת 70 שנה. כמעט כל מה שקורה פה, מישהו עשה בפעם הראשונה לפני לא הרבה מאוד זמן. אז כנראה שחייבים גם דברים שעד היום לא נעשו בישראל, או לא נעשו בסדרי גודל בישראל, ניתן לבצע. ומישהו צריך לעשות אותם פעם ראשונה. אני כן רוצה להגיד שאני חושב שהדבר הכי טוב, ואולי זה לא תמיד באופי של ישראלים, ודווקא אני חושב, לפחות מההיכרות שלי עם יזמים של חברות שהם כבר עברו לשלבים יותר גדולים, הם מאוד כאלה, זה אם אתה לא יודע, לך תברר, לך תלמד, לך תשאל, לך תתייעץ באנשים שעשו את זה לפניך. אנחנו לפני ההנפקה, מאחר ולא היה לנו שם של מושג מה זה אומר לנהל חברה ציבורית, הלכנו לפני ההנפקה וראיינו 15 מנכ"לים שהנפיקו את החברות שלהם בטווח של השנתיים-שלוש לפני. והם אמרו לנו, שאלנו אותם, תגידו, מה הדברים הכי טובים שעשיתם, מה הדברים הכי טובים שקורים עכשיו, מה הדברים הכי גרועים שקורים עכשיו, כי אולי אנחנו בכלל לא רוצים להנפיק, ומה הטעויות הכי גרועות שעשיתם בתוך התהליך כדי שנוכל ללמוד מכם. וחלק גדול מאוד מהדברים שעשינו מאותו רגע היו מבוססים על זה, לא בגלל שאנחנו חכמים גדולים, סתם הלכנו ושאלנו אנשים שהתנסו וסיפרו לנו מה טוב ומה רע, ופה דרך אגב, המשקיעים שלכם הם אקסס מדהים לכל האנשים האלה, הם פותחי דלתות לכל החברות שאתם תרצו. אני מעטתי מה, אני חושב, המנכ"לים והסמנכ"לי כספים או כל דבר אחר שלא ירימו את הטלפון וידברו איתכם חצי שעה, שעה, וינסו לעזור למישהו שנמצא באותה צרה. טוב, זה פיזיקה, בסדר? Relative motion, אם אתם נוסעים ברכבת שנעה ב-100 קמ"ש, אז אתם נעים גם ב-100 קמ"ש יחד עם הרכבת. וזה מאוד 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 נכון בחברות שצומחות מהר. החברה צומחת ב-100% בשנה, אז אנשים, אתם, העובדים שלכם, צריכים לגדול אישית ב-100% בשנה כדי להישאר באותו מקום ולא להישאר מאחורה. זה היה האתגר הגדול, זה גם הכיף הגדול, אני חושב, לאנשים מפני אישיות מסוים, אבל זה גם יצר אתגרים נורא גדולים, כי יש אנשים שהיו אתכם מלא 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 זמן והם לא עומדים בקצב, והם כבר לא יכולים לעשות את השלב הבא. ולפעמים זה גם נכון לעצמכם, יש דברים שאתם כבר לא טובים בהם. וזה המקום הכי קשה, כי זה המקום שבו צריך לשחרר. צריך לקחת אנשים שאתם נורא אוהבים והיו אתכם מלא שנים, ואולי להיפרד מהם, או אולי להיות חכמים מספיק להגיד, אתה לא יכול להיות, לא יודע, אתה לא יכול להיות יותר VPRND, אתה יכול להוביל אבל פרויקט טכנולוגי קטן ומצומטם, אתה לא יכול לנהל את הגודל הזה. וזה נכון גם לעצמכם. אני לא יודע יותר לתמוך ב-HR, אני צריך להביא VP-HR, אני לא יודע יותר לתמוך בפיננסים, אני צריך להביא CFO. זה אחת החוויות הקשות, אבל זה גם הדרך לדעתי לבנות חברה שהיא מאוד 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 חזקה, וגם זה המקום לתת הזדמנויות לאנשים חדשים ולהביא טלנט חדש לכל החברה. עוד אחד מקץ מהקליפות, רצף כזה של קלישאות על הרוח החברה והתרבות של החברה שחייבת להשתנות עם חברה גדלה. אני מאוד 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 לא מסכים עם זה. אני חושב שכל הדברים האלה לא צריכים להיכנע לבירוקרטיה, ואפשר לשמור את התרבות של החברה, ואפשר אפילו לשמור איזושהי חוויה של סטארט-אפ. אבל זה דורש הרבה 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 מאוד מחשבה. ואני לא יודע, זה מאוד פופולרי אצל משקיעים ציבוריים, לשאול אותך תמיד את השאלה, what keeps you up at night? ממה אתה לא ישן בלילה? הם מאוד מאוד רוצים לשמוע בדרך כלל המחשבות שלך על תחרות ומה יקרה כשגוגל ימציאו סייט בילדר משלהם. ואני חייב להגיד, אני ישן טוב בלילה בגלל הדברים האלה, זה לא מה שמדאיג אותי. בסוף מה שמדאיג אותי זה הצמיחה, זה האקסקיושן של הצמיחה. עכשיו, האקסקיושן אמור לעבוד, הוא עבד אתמול, הוא עבד לפני יומיים, הוא הביא אותנו עד לכאן, למה שזה לא יעבוד קדימה? והתשובה היא שהאקסקיושן לחברה של 1,600 עובדים, שזה איפה אנחנו עובדים היום,
זה לא אקסקיושן שאני צריך בשביל 2,500 עובדים, שזה מעבר לפינה. וזה עונה גם לכל שאלת הבירוקרטיה והתרבות, וזהו. אנחנו כהנהלה פעם בשנה עוזבים הכל, הולכים למקום שקט ומרוחק, ובמשך שבוע מבלים, עושים אופסט של ההנהלה, שהוא בדרך כלל לא מתעסק באיזה אסטרטגיות מוצריות נורא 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 גדולות. הוא המון המון מתעסק במה המבנה הנכון של החברה. איך אנחנו צריכים לשנות? היום וויקס בנויה במבנה של מין חברות פנימיות בתוך החברה, שכל אחת יש לה אחריות מ-A to Z על המשימות שלה, כדי שנוכל לשמר טלנט, כדי שנוכל לייצר ידע, כדי שנוכל לשמור על התרבות שלנו, כי זה קבוצות יותר קטנות ולא קבוצות נורא גדולות, אבל חייבים להשקיע בזה שוב ושוב ושוב, ומה שהיה נכון היום לא יהיה נכון מחר בוודאות. על זה אני הכי אוהב, plan for the unexpected. If it's unexpected, how the hell can you plan for it? אני חושב שזה מגניב, עושים תוכניות להכל, אבל הדברים המגניבים ביותר הרבה פעמים קורים בלי שתכננת אותם, תכנן עליהם מראש. אני רוצה לספר בקצרה את הסיפור של איך החלטנו להנפיק. בסוכות 2012, שנתיים, כמעט שנתיים לפני ההנפקה, מייקל אייזנברג מבנצ'מרק, אז היום א', הזמין אותי לארוחת בוקר. סליחה, זה לא היה סוכות, זה היה פסח, זה היה כשר ולא טעים. וחשבתי שהוא רוצה לבלבל לי את המוח לזה, משהו כזה, לא יודע, עוד מעט יש דירקטוריון, יש לו איזה רעיון. הוא ישב איתי ואמר לי, תקשיב, ניר, we must take this company public, we just benchmarked us to zero public and it's amazing, we have to take the company public. בגדול, אכל לי את הראש במשך שעה, למה חייבים להנפיק את החברה. אני לא חשבתי על זה שנייה לפני כן, כלומר, זה פעם ראשונה שמישהו בכלל העלה לי את האופציה שאפשר להנפיק את וויקס. יצאתי מארוחת בוקר, ועשיתי טלפון לאבישי. אבישי היה במונית בדרך לשדה תעופה לטוס לסן פרנסיסקו. אמרתי לו, אבישי, מייקל דיבר איתי עכשיו, הוא חושב שאנחנו צריכים להנפיק את החברה, מה אתה חושב על זה? אמר לי, מה זאת אומרת, מה אני חושב על זה? אין לי מושג מה לחשוב על זה, למה שיהיה לי מחשבות על זה? לא חשבתי על זה בחיים. אמרתי לו, טוב, אז אתה בדרך לסן פרנסיסקו, יש שם בנקאי אחד שאני מכיר, שהוא מכל הבנקים שפגשתי, הוא גם סוג של בן אדם נחמד, לך תשב איתו, דבר איתו קצת, אולי אסביר לך ונראה אחר כך אם זה רלוונטי או לא. ומשם התחלנו פשוט תהליך מתגלגל של ללמוד וללמוד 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 עד שהחלטנו ללחוץ על ההדק. זה לא הייתה איזה תכנון רב שנים, זה קצת בא בהפתעה, לא חשבנו על האופציה הזאת, אבל פשוט הזדמנות, שבדיעבד הייתה הזדמנות מדהימה לחברה. שיקגו בולס. אז אני אמשיך בעוד איזה סיפורון קטן ואני כבר אסיים, אני רואה שגם נגמר לי הזמן. חודשיים לפני ההנפקה, ישבתי עם הבנקאים והם נתנו לי, הגישו לי את הלוחות זמנים של ההנפקה. באיזה שבוע אני אהיה איפה ובאיזה יום אני אהיה איפה ובאיזה ערים נבקר ועם איזה משקיעים נדבר. הסתכלתי על הלוח שנה היפה הזה, זה כזה תכנון של חודש. אמרתי להם, חבר'ה, this is not gonna happen, we are calling the whole thing off. עכשיו, אני כמובן צחקתי, הומור ישראלי בריא, בנקאים אלה הם חוש הומור, ובטח לא כשמדובר בהנפקות, נכנסו לסטרס אדיר, ואז כשהם דברו איתי, אמרו, תקשיבו, אני אמרתי לכם מההתחלה, אני אוהד של שיקגו בולס, בחיים לא הייתי בהום קורט, אתם בניתם את הלוז, אנחנו יומיים אחרי זה בשיקגו, תשנו, אני רוצה להיות בשיקגו, כדי שבערב נלך להיות משחק, במגרש, בחיים שלי לא הייתי שם. כמובן שזה סודר, והגענו וראינו משחק, לצערי הרב לא עם מייקל ג'ורדן כזה באיחור של איזה 15 שנה, אבל באמצע המשחק פונה אליי הבנקאי מ-JP Morgan, שהוא חבר, ואומר לי, תקשיב, you're a very weird management team. עכשיו, בשביל אמריקאי להגיד לך את זה, זה כאילו הוא ירד עליך עכשיו חבל על הזמן. זו שפה מאוד קשה. אמרתי לו, למה אתה אומר לי דבר כזה? אני תקשיב. אתם כאילו בדרך כלל בהנפקות, בשעה 7 בערב המנכ״ל דואג שכולם יאכלו ארוחת ערב, ב-8 מכניס את כולם למיטה. אתם, השעה עכשיו 9:30, יש עוד חצי משחק, אתם ב-10:30 גמר המשחק, ב-11 תעלו על מטוס, תעשו לסן פרנסיסקו, תנחתו שם ב-2 בלילה, ב-6:30 בבוקר כבר מתחיל הלוז שלכם, הוא יימשך עד 6 בערב, ואז אתם עולים על המטוס, טסים למיאמי, הולכים לעשות את הסוף שבוע במיאמי, רק כדי לחזור ביום ראשון בלילה ללוס אנג'לס, כדי שביום שני בבוקר תוכלו לעשות פגישות בלוס אנג'לס. You guys are fucking maniacs. אל תקשיב, אתה צודק, אבל זה מטורף, זה לוז מטורף, זה חיים מטורפים, אנחנו עובדים כל כך קשה, אנחנו רחוקים במשפחות שלנו. What's the point of doing it if it's not fun? ואני חושב שזה כאילו ברמה האישית הדבר האחרון שאני יכול להגיד, זה קשה, זה יהיה קשה,
וזה לא נהיה יותר קל עם הזמן. זה נהיה יותר קשה עם הזמן. You must have fun all through the way.